intro. Don't be no hero. Turned into a zero. I'm hard to find like Nemo. ברוכים הבאים מדלובס גיים אף סקייט. אנחנו פה עם דור שפנה מתל אביב. יש לנו פה את יעקב גדסי מאלף הכלבות. מפאקינג מודיעין, כפר סבא כזה. אלף הכלבות! תחליט. לא, אתה משם. יש לנו פה הרבה חבר'ה טובים, הרבה אנשים. שפנה עם המכונה איתנית. יאללה, בוא נעשה מג'וק, נהיה מתחיל. הלאה, יאללה. לפני שנתחיל, בוא נקריא את השופט שלנו, החליל המקורי. מפה. אני מרגיש כמו מפה. Woo!
ذا وينر شحيز אטום! היה חשמל. אולי אחד המשחקים הכי טובים עוד פעם, כאילו במשחק הזה, ללא ספק. היה טילים, קצת העבודה. היה קשה. מה זה קשה? אי אפשר. איזה מלחיץ? זה, אתה לא עומד בלחץ. אה? זה סתם, כאילו, אתה סתם נלחץ. אין, כאילו, אין, אותו דבר. זה בגללם. אלף הזדמנויות, וזה היה אין. כן. זה היה משחק אבל, אתה יודע. משחק. עוד פעם, שמיים, סקייטבורד, כיף, צחוקים, חבר'ה. ליאור. יעקב גדסי. יעקב גדסי. תודה רבה. ואיזה גבר. טוב, כנראה שכולם צדקו, אחי. רק טוב? היה טוב, כן. מה, התרגשת? כן, חבל. אתה יודע את זה, אתה רואה במחשב את המשחקים, אתה רואה את המרמנה, אחי, אתה מגיע, אתה משחק. כן. אני אחי, אבן, קרח. משהו אחר. היה שם קצת לחץ, הוא כמעט חזר, כאילו הוא חזר. כן, זה במסוכן, אמרתי לך מקודם. בא לך עם האלפליפים. הוא התחיל עם האלפליפ, אמרתי, אוי ואבוי, הלך עליי. נגמר הסיפור שלי, אבל תסתדר. טוב, ריספקט. יאללה, אני מקווה שזה ימשיך ככה. כן, בוא נראה הכי יהיה לך בסדר הבא. יאללה, נצח שלנו דור שפאנר. סטייל.